בלב ימים לראות טוב, מי האיש שחפץ חיים? מי האיש שחפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב, מי האיש שחפץ חיים? מי האיש שחפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב, מי האיש שחפץ חיים? מי האיש שחפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב, מי האיש שחפץ חיים? נצור לשונך מרע, לשונך מרע, ושפתך מדבר מרמה. נצור לשונך מרע, לשונך מרע, ושפתך מדבר מרמה. ימים לראות טוב, מי האיש שחפץ חיים. ערב טוב אשדוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמת אב אמן ואמן. קהל קדוש, ברשות המקום הקדוש, ברשות רב בית כנסת חכם סימון, ברשות הרבנים מרנן, רבי שלום, וכל מרנן ורבנן כאן, אני רוצה לדבר על נושא מאוד חשוב. ערב, רגע, לפני תחילת 40 הימים, רגע לפני שמתחילים 30 הימים, ימי חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. בחודש הזה, זה החודש שהמלך נמצא בשדה, זה החודש שהקדוש ברוך הוא הכי קרוב לעם ישראל, זה החודש שהקדוש ברוך הוא קרוב מתמיד לכל אחד ואחד מכאן. זה חודש שלם לפני הכתיבה בראש השנה, זה חודש שלם לפני 10 ימי תשובה, זה חודש שלם של תפילה, דיבור ותחנונים. עם ישראל, אומר את הגמרא, אהובים בקולם, הראיני את מראיך, אשמיע את קולך. אומר בורא עולם, יש שתי דברים שאני רוצה ממך, יש שתי דברים שאני מחפש ממך, יש שתי דברים שאיך שאתה מתעורר אני רוצה לראות ממך. הראיני את מראיך, תראי לי איך את נראית, תראי לי איך את קמה, תראי לי איך את לבושה, תראי לי על מה את חושבת. אבל יותר מזה, כשאת פותחת עיניים, אני רוצה לשמוע ממך. השמיעי, את תשמיעי את הקול שלך. המילים הראשונות שלך יהיו מודה אני לפניך, אבא. אומר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל אהובים בקולם. עם ישראל, הכוח שלהם זה הקול שלהם. עם ישראל, הכוח שלהם זה התפילה שלהם. אומרת הגמרא מסכת סוכה, גוי מבקש מהקדוש ברוך הוא מתקבל, יהודי מבקש מהקדוש ברוך הוא לא בטוח שיתקבל. אומרת הגמרא, למה? אם אתה יותר קרוב לאבא, למה לזר הוא שומע ולקדוש לקרוב הוא לא? אומרת הגמרא, כי גוי מבקש גם אם לרעתו מתקבל לו, ויהודים לטובתו מתקבל, אם לא, לא מתקבל. השם אומר, אל תפסיק להתפלל, זה לא בשבילך. אומר ספר, נפש החיים של הרב חיים מוולוז'ין, תלמידו של הגר"א, אומר, הכוח של העם היהודי זה בפה שלו. הכוח של העם שלנו זה בתפילה שלו. הכוח שלנו זה הלשון שלנו.
אומרת הגמרא, אין איבר בגוף יותר מסוכן מלשון. חיים ומוות ביד הלשון. אתה יכול לקרב אליך בני אדם בלשון. אתה יכול להרחיק ממך בני אדם בלשון. אתה יכול לגרום שיאהבו אותך בזכות הלשון. אתה יכול שישנאו אותך בגלל הלשון. אתה יכול שירצחו אותך, אומרת הגמרא, בגלל הלשון. ואתה יכול שירצחו בגללך, בשבילך, בגלל הלשון. אומרת הגמרא, בכל הגוף כולו, רמח איברים ושסה גידים, אין איבר יותר מסוכן מהלשון של האדם. אומר הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, עם ישראל, הכוח של העם שלי זה התפילה. עמד משה והתפלל, עמד אברהם וזעק, עמד יצחק והתפלל, כולנו התפללנו. אתה רואה אישה רחוקה מהתורה, אלפי שנות אור מרחק. אתה רואה את ערב שבת, מדיקה נרות שבת, ומבקשת על הבנים של התפילה. רחוקה, לא שומרת שבת, לא תובלת במקווה. באה בנידה, הולכת עם זה, עושה את זה, כמה איסורים, כמה איסורים. אומרת הגמרא, אבל כוח אחד יש לה, שהיא עדיין לא שכחה ממנו, זה כוח הדיבור, כוח התפילה. אומר הקדוש ברוך הוא, מיקי, הכוח של עם ישראל זה בדיבור שלו. דבר דבר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני חוזר על זה פעמיים, דבר דבר. אם אתה תדבר איתי על כל דבר, אני אשמע, רק תדבר איתי. אני רואה בני טאב, בן פורת יוסף על העין. אני רואה חודש אלול, אני רואה כל הימים של הסליחות, כמה אנשים באים, כמה באים, כמה באים, כמה באים. הבן אדם עליך נרדם, קום. אומר הקדוש ברוך הוא, בן אדם, מה לך נרדם? קום! יש אנשים, אומר הקדוש ברוך הוא, בן אדם, מה לך נרדם? אם אתה בן אדם ואתה עושה טוב בעולם, כפרה עליך, מה לך להירדם? קום, אני צריך אותך. אבל אם אתה לא בן אדם, מה לך נרדם? קום, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה קם, דע לך, אתה גורם לי להירדם. אתה גורם לי לצער. למה? אם אתה קם לא בשביל לעשות טוב, ודאי שאתה עושה רע. בן אדם שהפה שלו לא מדבר טוב, אתה תראה אותו, תראה, תדבר רע. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה, מילה ראשונה שלך, איך שאתה מתעורר, מודה. מלשון הודיה, אני לפניך, מלך, חי, קיים, שחזרת בי, נשמתי, בחמלה, רבה, אמונתך. תראה ב-12 מילים, מודה, לפניך, מלך חי וקיים. שהחזרת בי, נשמתי, בחמלה, רבה. כל התורה כולה בפסוק אחד, 12 מילים על הבוקר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבקש רק להמשיך עם זה. כמה אנשים באים בימים של 40 יום, אה? אבא, סליחה, אבא, סליחה, כותבנו בספר חיים למען נח אלוקים חיים, אבא, כתוב אותי בספר, כולכם, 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 כותבנו בספר למען נח, שקרנים, כולנו שקרנים. באים לסליחות, כולם אומרים, אבא, כתוב אותי בספר חיים. אבא, לא בשבילי, למענך אלוקים חיים, אבא. שקרן, אתה משקר אותי? אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אם אתה היית לא משקר אותי, היית חי עוד שנה. אבל אתה משקר אותי. אומרת הגמרא, אדם על שקר, על שקר יכול להיפטר. אדם שמשקר זה סגולה למות מוקדם יותר. אתה בפה הזה, שהפה הזה הוא חותם של אמת. פעם רבותיי, אני פה קהילה גרוזינית, כן? זה אנשים עם מילה.
קהילה גרוזינית זה מילה, זה מילה, מילה, זה מילה. הוא אומר לך, מילה, ואין לו. הוא יעמוד בה, למה? גרוזין, אני כפר עליהם, כל השורה הראשונה פה VIP זה הגרוזינים שלי, מה יראה לך? אני מתקשר לגרוזיני בווינה, השבוע התקשרתי ליוסף קורן. יוסי קורן, בווינה, כפרה עליו, כזה גרוזיני, זה גרוזיני אוריגינל. איך אני, יוסי, מה קורה? הכל בסדר, רבנו, מה נשמע? בסדר, יוסי, תגיד לי, יוסי, מה, מה? תודה, תודה. יוסי, מה קורה, מה חדש? בסדר, רבנו, לא הספקתי להגיד לו מה קורה, מה נשמע? הרב, מה צריך? יוסף, התקשרתי לשאול מה נשמע, לא שמעתי לך כמה שבועות. התגעגעתי, רבנו, עזוב אותך, הבנתי, מה צריך? אמרתי, אתה מכיר אותי מה צריך? לשאול, מה? גרוזינים? דע לך, יש בעדה הזאת הכל מהכל. בכל עדה יש טוב ורע. אבל יש עדה אחת שאין בה קמצנות, וזה הגרוזינים. אין. גרוזינים? לב רחב. ואני שואל אתכם פה, אתם יודעים הרי קהל קדוש, שמילה של גבר, של בן אדם, צריכה להיות מילה. אומרת הגמרא הייתה, היה פעם מקום מסוים, שאף פעם לא נפטרו תרם הזמן. כולם נפטרו בשיבה טובה, כולם נפטרו בגיל מאוחר, כולם נפטרו מתוך זקנה ולא מתוך צער או בריאות לא תקינה. ויום אחד באותה עיירה אחרי עשרות ומאות שנים, ילד נפטר בגיל 17, ילדה נפטרה בגיל 19, 18, ילדים נפטרו קטנים בגיגית, התחילו להיפטר אנשים, נפטרו אף ומעולם בגיל צעיר, וכולם התכנסו, כנס חירום, מה קרה? בוא נפשש מה עשינו, בוא נראה איפה טעינו, מה חטאנו, אולי מישהי פה הולכת לא בצניעות? לא, כולם צנועות, אולי מישהו פה חוטא עם איזה משהו, לא, כולם זה חוב, מה קרה? מה קרה? אמרו יש אחד בעיירה, חדש הוא, ומאז שהוא נכנס לעיירה התחילו הצרות. מי זה? אמרו לו רבנו פלוני אלמוני, הוא גר שם, לך אליו. הוא בא לאותו פלוני אלמוני, והוא אומר לו צדיק, אומר לו כן. אומר לו תראה, אני לא חס שלא מאשים אותך משהו, אבל מאז שבאת, יש פה אנשים שנפטרים בלי הפסקה בגיל מוקדם. תגיד לי, אתה, מה החטא שלך? אמר לו, אני לא חוטא. אומר לו, אז מה עשית? אומר לו, לא עשיתי. אומר לו, אז בוא תספר לי, מאז שבאת, אנשים הולכים מוקדם, מאז שנכנסת, אנשים יוצאים מפה מוקדם. מה עשית? במה אתה חוטא? שאל אותו את כל השאלות ואמר לו, דע לך. שאתה מדבר איתי, או אתה מדבר בכלל, אתה אומר דברי אמת? אומר לו, לא תמיד. הוא אומר לו, אם כך דע לך, כל אלה שנפטרו פה, נפטרו לי על הפה שלך. צא מהעיר. אומרת הגמרא, יצא אותו שקרן מהעיר, ומאותה הרגע חזרה לעיר השקט והשלווה, הנחת הבריאות והאריכות ימים. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא סובל שקרנים. אני לא אוהב שקרנים. תראו, מעם לא עז, פרשת בראשית, מעם לא עז. היום זכינו, יש את המנוקד גם, על חמישה חומשי תורה. תראו, מעם לא עז, פרשת בראשית. ארבעה דברים הקדוש ברוך הוא לא ברא בעולם. ארבעה דברים הקדוש ברוך הוא לא ברא. אחד מהם שהוא לא ברא זה שקר. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני אל אמת. ברא אלוהים לעשות סופי תיבות א', מ', ת', אמת. אני אמת. מי שמדבר שקר הוא נגדי, הוא לא איתי. מי שמשקר הוא לא מהעם שלי. הוא לא משלי. ואנחנו באים לסליחות. באים. מבקשים סליחה מהקדוש ברוך הוא. אבא, תכתוב אותנו בספר חיים. אבא, כפר עליך למענך אלוקים חיים. אני רוצה לחיות למענך, אבא. הוא לא יודע מה הוא מתפלל, הוא סתם בא לשיר. הוא סתם בא לסליחות בשביל אחר כך לראות כמה ידידות מהבית ספר, אתה מבין? אישה הולכת לסליחות, זה לא צנוע. לנשים אין מה לחפש בסליחות. כל כבודה בת מלך פנימה. בשעה 12:45 אישה צריכה להיות בבית עם תהילים.
לחשוב על מחר, איך אני קרא מחר ועושה מצוות וחסדים. אין לה מה לעשות בחד בלילה בסליחות. עם נוער חולה. בשביל זה באת לסליחות? אומר הקדוש ברוך הוא, עם סליחות כן אני לא אסלח לך, אל תבואי. אומר, אני קורא לכם מהכתובים, הגר"א הקדוש מווילנה, הגאון מווילנה, זה היה קודש קודשים. זה היה גאון הגאונים. והוא כותב, בצאתי מארצי, בכותבי לאימי, כתבתי לאימי היקרה והצדיקה והצנועה והחסודה, אנא ממך, מי אני שילמד אותך אמא? מי אני שידריך אותך? כי כל קדושתי בא ממך. רק בקשה אחת לי אלייך עם האהובה שלי. והוא לא כותב לזה ילדה חוזרת בתשובה בת 19. הוא לא כותב איזה מעלה תשובה בת 37 עם שריטות. הוא לא כותב לזה אמא שלו שיש לה עיניים, מה זה, פרארי, לא. הוא כותב לי אמא קדושה, הוא אומר לה, אמא, בקשה אחת לי אלייך. שכל תפילותייך יהיו בביתך ולא בבית הכנסת שליד הבית. אני מבקש, אמא, שאת התפילות שאת עושה תפללי בבית. את לא משתתה, את לא נחשבת במניין, את לא קוראת קדיש, את לא צריכה את כל זה, אמא. התפילה שלך תתקבל בבית, כי כל כבוד האמא כמוך, בת מלך כמוך, בן אמא, כמוך אמא. אל הקדוש ברוך הוא, מה אני אומר לכם, עם ישראל? אני אוהב אתכם. אריני את מרייך, אשמי את קולך. אל תבואי, תראי לי שאת עושה סליחות. מה, אני לא יודע למה באת? את רוצה סליחות? תעשי בבית. את רוצה תפילה? תעשי בבית. לא, כולם הולכים, כולם הולכות. נו, אז מה? כולם הולכים והולכות לאלף מקומות השם. אז גם אתה תלך? אומר לך הגר"א הקדוש, אם הייתי יכול לקרוא לכם, מה? ביוגרפיה של הגאון מווילנה, הייתם נופלים על הרצפה. זה לא היה בן אדם, הגאון מווילנה. אמרתי בשתי שיעורים האחרונים, הגאון מווילנה זה היה אדם, לא בן אדם. יושן 4 פעמים ביום. חצי שעה, כל פעם. לא נהנה מהשינה. אך, אני מדבר איתכם על שינה. אתמול עברתי מחזה מאוד קשה. האמת שאדם המחזה, עד עכשיו, עד השיעור, אני קצת ככה, מי שראה אותי, אני עם מצב רוח. אתמול דרשתי ברמת ישי, הצדיקה הזאת הייתה בשיעור. אחרי השיעור שיצאתי מרמת ישי, אני רוצה לשתף אתכם קהל קדוש. המזמין של השיעור, רבי יהודה הררי, חוזר בתשובה. אמר לי, הרב, ברך את הבן שלי. הבן שלי פצוע, נפצע. חייל. אמרתי לו, איפה נמצא? אמר לי, יש לו איזה, הייתה לו פציעה ברגל, וזה נספר לך אחר כך. חייל פצוע ברגל, מה אתה מבין? פצוע. ברך לרפואת, מי שירה את השיעור יצא כבר בבוקר, לרפואת החייל. אמר לי, הרב, אתה יכול לבוא לבקר את החייל הזה, את הבן שלי אצלי בבית? אמרתי לו, כן, למה לא כפר לך? זה קרוב? כן, כי אני נוסע הביתה, אמרתי לו. אליש הבא איתי הצלם שלי, אליש הבא איתי, נכנסנו הביתה, עלינו מדרגות, ממולך יש סלון ומטבח, חצי בית שני בית חולים, פונה ימינה, חדר המתנה, בחדר המתנה שוכב בחור, עובד משרד הביטחון, הוא השומר של הבן שלו. מהחדר המתנה יש פרוסדור, מסדרון, במסדרון אתה פותח, אתה נכנס לחדר, כל החדר טיפול נמרץ. מסתכל, הילד, יושב בחור עם עיניים סגורות בתחבושת. מסתכל, אני רואה בן אדם לא מגיב, לא מדבר. אמר לי, פציעה ברגל. מסתכל, אומר לו, רבי יהודה מכילה, מה קרה לו? אומר, אני רוצה לספר לך. אמרתי לו, אבל הוא לא יכול לראות? לא, הוא לא רואה. אמרתי לו, ולזוז? לא, הוא לא זז. אמרתי לו, ולדבר? הוא גם לא מדבר, הוא בקושי מגיב. אמרתי לו, איך? אמרת לי פציעה ברגל, אומר לי, בדיוק אני אספר לך. תשמעו מה זה. הבחור חזר ממלחמת צוק איתן.
לפני כמה שנים בעזה. חזר מהמלחמה בצוק איתן, בריא ושלם. הפלוגה שלו המשיכו שם להילחם, הוא חזר הביתה. בזמן שהם נלחמים, הוא חוזר הביתה, בדרך הביתה, הוא אומר לאבא שלו, אבא, אני כמה דקות במה, אני בא, אני כמה דקות. הוא מספר, הוא עובר את המעבר חצייה, הילד, במעבר חצייה, ערבי, נכנס לו ברגל, שבר לו את רגל ימין. מהברך למטה סדק לו. כאבים, צרחות. לקחו אותו מהר לבית חולים, נכנס לטיפול נמרץ, בא לבית חולים, לא עוברים כמה שעות, הילד איבד את ההכרה. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, יש 15% או 15 מקרים כאלה בכל הארץ או העולם. אמרתי לו, מה? הוא אומר, ברגע שהוא קיבל מכה ברגל, יש דבר שנקרא תסחיף שומני שעלה לו למוח. מכירים את זה? זה תסחיף שומן שעולה למוח. התפרק לו לכל האיברים, עלה למוח, לא הספיקו לתפוס את זה, זה הגיע למוח האחורי, נגע לו נגיעה במוח האחורי, טאק! התסחיף, טאק! במוח האחורי, הוא אומר. ואיך שזה נגע לו במוח האחורי, זה פירק לו את כל מערכת הראייה, הדיבור, השמיעה, ההליכה, נכה, צמח. ארבע, חמש שנים, הילד באה, יושב, יושן בישיבה, יושב, חי בישיבה. אתה רואה תמונה שלו, איזה בחור יפה, איזה בחור יפה, יצחק, איזה בחור יפה, איזה בחור, עיניים ירוק, איזה בחור. פתאום אתה רואה אותו מצומק, עם נוזלים, מערכות, כל החדר מכשירים. אני מסתכל, אבא, עם דמעות בעיניים, אבא, תגיד לי, איך? איך חיים עם זה? איך חיים עם זה? איך אתה חי עם זה? אתם יודעים מה זה לראות ילד ככה, מצב כזה? הילד יושב, לא מדבר, לא רואה, לא זז, לא... אני אומר לו, הוא מגיב, הוא אומר, אנחנו הגענו לאיזה מסקנה עם הרפואה שהוא שומע, ושהוא שומע הוא כן מגיב עם הפה. הוא לא יכול לדבר, לא יכול לראות. אתה יודע מה זה אבא? יש לו ילד כזה צמח בבית. אתה יודע איזה כאב זה? ובואו תקשיבו מה אומרת הגמרא. באבון לשון הרע ונבלו את הפה ודבר שקר ומרמה רבות צרות ורבות מחלות ללא תרופות ותפילת יתומים ואלמנות לא נשמעות. אומר הקודש בריך הוא, הכוח שלכם זה הפה, אבל יש גם לפה הזה כוח להרוס את כל העם הזה. אתה יכול להתפלל שהחיילים יחזרו הביתה לשלום, חזקים, בריאים, הם יחזרו, אבל מעבר חצייה אחד בגלל פה יהרוג אותם. הפה הזה הרס זוגיות. הפה הזה הרס בעל ואישה. הפה הזה הרס גבר ואישה. הפה הזה הרס אחים. הפה הזה הרס שותפים, הפה הזה הרס הורים וילדים, הפה הזה הרס את החיים. אומר הקדוש ברוך הוא, יש איבר אחד בכל הגוף, יש לו שתי סוגרים, זה הלשון, יש לו שיניים שזה שער, ושפתיים שזה אתם, סגור אותם. אתה לא סוגר. כל הלש בני אדם, הקדוש ברוך הוא ילוש של אדם. אומר הקדוש ברוך הוא, בלשון יכולת לברך, מה עשית? אם הלשון לשת, כמו שלשים בצק, שאתה לשת צריך גמישות, לכן הלשון בלי עצם, כך אומר המערכו. הוא נזהר במה הוא אוכל, רק בדץ! רבנו, לא בדץ, לא אוכל! ורק לנדה הרדה החרדת. מה אתה אומר? גר, רבנו, שחיתה חבורה! באמא שלך. הרב, אני רואה לי מה אני קליפה. אני, אם זה לא שחיתה פרטית, אני מעדיף להישאר צמח. לאכול צמחים יותר נכון.
ותגידי, מה אתה אומר על הרב ההוא? אסור לשמוע אותו. עדיף היית אוכל שתי חזירים עם רוטב טריאקי. ובצד קינוח שרימפס ברוטב, אה? מיונזי, מה? עם קטשופ וחרדל. רק חבורה. רק בדץ. לא בדץ? לך לבגץ. ומה אתה אומר על ההוא? לא, אסור לשמוע אותו, אסור. נשמה, לך תעשה, לך תעשה סטייק חזיר, תאכל אותו בכיף עם היתר. טהור לא אוכל בשר, אבל אוכל בשר בני אדם זה יותר טוב. אתה נזהר במאכל, אבל לא נזהר במי שאתה עומד לאכול אותו בפה שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, לשון הזה קל לא לצאת מהפה, למה? למה אתה יודע אם אני אגיד מילה על מישהו, לא יעצרו אותי על זה. אני אקבל עונש קטן, בוא נגיד, אבל לא מעצר, לא כלום. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני שונא אותך. איך אמר לי פעם מישהו, היום להרוג בן אדם לא צריך להביא צ'צ'ני. גם לא צריך להביא עורכי דינים. למה להביא עורכי דין? למה להסתבר בצור, ביצחק? למה ללמוד גמרא? לסיים את השס בכלא מעשיהו, למה? אומר לך, בכלא מעשיהו זה פרוטקציה להיכנס, יש שם שר אוצר, שר הפנים, נשיא מדינה, ראש ממשלה, אתה צריך להיות היום מישהו גדול להיכנס, אתה אומר, אתה צריך להיות שר, אתה צריך להיות חק, אתה צריך להיות מקק כדי להיכנס לשם. אומר לך, למה אני צריך 30 שנה? למה אני צריך 30 שנה לראות את המתוקים האלה מהשבש? למה? אני רוצה לרצוח אותו? על המקלדת יושב רושם כמה דברים, הולך מוציא שמוע, מפיץ אותה ברבים, אני גמרתי אותו, זהו. למה לרצוח אותו? לרצוח אותו זה לעשות אותו טובה, הוא אומר לך. הוא עוד מצטדק, יעני. אומר לך, אם אני ארצח אותו, אני אעשה לו טובה. זה אני אפרק אותו בפה, אני אשאיר אותו חי, זה יהיה חי מת. אומרת הגמרא, באיזה כוח? בכוח של הפה שלך. אתה בא בסליחות, כל הסליחות, אבא, בן אדם, אז לך לנו, אבנו, חדנו, פשענו, אבא, אבא, רחם אבא, אבא, כל ה-40-50 דקות, רק שירה, רק אבא, אבא, אדוני, אחרי 5 דקות, שתוק, שתוק, יא זבל, בוא, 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 יא שואל, בוא, יא זבל. אלא הקדוש ברוך הוא, תגיד, על מי אתה עובד? מה, אתה טומטום? היא מתפעמת, היא עושה סליחות הצדיקה, על חטא שחטאנו בעוון לשון הרע, ועל חטא שחטאנו במרמה, ועל חטא שחטאנו בגילוי עריות, ועל חטא שחטאנו בעוון צניעות, ועל חטא שחטאנו בעוון, חוף ים ובריכה ומגלצ'ות בימית 2000. ואחרי 5 דקות אומרת חברה שלה, איזה עוצמות היו בסליחות, באמא שלי, בא לי עכשיו פריזר על הים? את הרגשת העוצמות שאני הרגשתי? באמא שלך, יפית, את הרגשת? באמא שלך? לא, בואי, אומרת לו, בואי, תגיד, הרגשת? אומרת, כן, הרגשתי! אין, זה עוצמות, אני מתה על הקדוש ברוך הוא, איך בא לי פורום? הרבניות סיוון, מה, זה לא גרה? מה, זה לא אמיתי? הוא מבסוד כפרה עליו, אתה מבסוד, אתה כפרה עליך, אתה יודע מה זה פורום אתה? שלא תדע מה זה פורום כפרה עליך. פורום, זה הפורום.
אומר הקדוש ברוך הוא, הכוח זה הפה שלכם. כל הזמן אתה שומע אנשים, אתה יכול לברך בבקשה? עם מה מברכים? עם הפה! אתה יכול להזכיר בשיעור לילוי נשמת? עם מה עושים את זה? עם הפה! אתה יכול בבקשה לברך את אמי, מורתי, אמתי, חמתי, תמתי, יונתי? עם מה? מברך עם הפה! עם הפה שאני מברך אותך! את מה? את רוצה לי, את רוצה ברכה עם הפה! ואחרי 5 דקות את הולכת לנבל את הפה שלך? באה לכותל, אבא! אבא, תשמע אותי. אני מתחננת. אני שמה את היד ממש בתוך הקירות, אבא. אני חשה אותך, פאפי. אבא, מה הילדה שלי? אבא, אתה שומע? כן. זה כמו סרט סימבה. שכחת אותי. קודם כל שכחת מי אתה, מי אני, מה? אבא, אני מבקשת, אני לא רוצה הרבה. בסך הכל אני באתי, אבא, לא הרבה. אבא, אני באתי רק לדבר אחד, אני רוצה פרנסה, נחת, שקט, אושר, שלום, לא, לא. 7 דקות, רק דבר אחד אני רוצה. אבא, אני מתחננת, אבא. אני אעשה רק, אבא. אבא. 7 דקות הייתה על הקיר, בכתה. בורון אומר, וואלה, תשמע, היא בכתה, אני רוצה לקבל אותה. אחרי 5 דקות היא יוצאת, כותבת תודה לידית שלה. שומע, אני 17 דקות בבית. חסר לך שאתה לא מגיע. למה אתה לא עונה? אני רואה שאתם פסים כחולים. תענה. הוא עונה לה. ויום אחד הוא כבר לא עונה לה, מתי שהיא רואה שאתם פסים אדומים. אלה קלטו את זה רק אחרי 3 דקות. יעני, הכוונה בדיקה של ההיריון, כן? לא, לא, אני די, אני לא יכול איתכם, די, מספיק, רק תנו לי פה איזה שיר, משהו כזה. בן אדם עליך נרדם. זהו, קרב את החנונים גמרנו, לא יודעים אתם איזה... רוצים סידורים כפרה עליכם? שפוך. הבנתי, הבנתי, יאללה, חלאס, אז בוא, לא צריך, תוריד את זה בעריכה, תעשה לי טובה, תוריד בעריכה את השירה, זה פדיחה של אשדוד. אומר הקודש הבריחו פעמים שנואה בקולה, שנאמר נתנה עליי בקולה על כן שנתיה. אומר הקדוש ברוך הוא, אישה שמרימה את קולה לא בקדושה, לא בתארה, מנבלת את פיה, משקרת, מתחצפת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני עליה, אני עליה, אני עליה, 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 אני אומר, פעמים שנואה בקולה. מתי היא שנואה? שנאמר נתנה עליי בקולה על כן שנתיה. את מרימה את הקול שלך? אתה לא מתבייש, אתה מרים את הקול שלך על חבר שלך? אתה מקלל אותו? אתה גוער בו, משפיל אותו ליד כולם? אתה מבייש אותו? אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אחד כמוך אני שונא. הפה הזה שנועד לברך, איתו אתה מקלל? הפה הזה שנועד להביא שלום, איתו אתה עושה מלחמות? אתמול הייתי בשיעור ברמת ישי. סיפרתי להם על אותה אישה הזו, שבוכה לי, הבחור היה בשיעור. הבחור היה אתמול בשיעור. אנשים, בני תורה. בני תורה. אומר לי הרב, אני לא יכול להתארדר. אין, אני חוץ משתי אותיות, היא לא תראה ממני כלום יותר, הרב. אני מראה לה 100 יום רק שתי אותיות. חבר אותם ביחד זה 12 בגימטי, רבנו, אתה הבנת, נכון? אמרתי לו, כפר עליך לפני הגט, בואו נראה, אומר לי, איך, רב? לא מספיק להגיד לה מילה, לא מודו, לא, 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 טעיתי, משפילה אותי.
מרימה לי את הכל, מבזה אותי, קורעת אותי, עד שבא לי לקפוץ מהמרפסת. וואלה, אתה יודע, רב, אני מחפש, ואני אומר, מה, אני מגעתי בך, קיללתי אותך, השארתי אותך מחוסרת משהו. אז וואלה, עשיתי פעולה לא מתאימה. וואלה, שכחתי את הבוילר דלוק. בוא נגיד, השארתי את המכנס זרוק על הרגל. בוא נגיד משהו קרה דרסטי. אבל בגלל זה את עושה לי קסצנות. קללת אותי. נמאס לי. נשבר לי. אני לא אמא שלך. ואני לא סבתא שלך. ואני ושמעי החתחתי, החתחתי, ומה נראה לך? מה נשיבך? הוא אומר לי, הרב, נשבע לך, היה מתאים לי חרב של הגרוזינים ולא תמידים שלה. החרב שהקפקזים רוקדים לזגינקה, עם הג'זה, עם הג'זה? תן לי, רב, מיקי, תן לי חרב, רק תשאבים את הפה. תשאלו את הגברים פה, גברים. מה הדבר שאתה הכי לא רוצה שאשתך תעשה לך? עזוב, ברור שנאמנות אישה חייבת, מה ברור, נאמנות זה רב, אבל בהתנהגות, מה הגבר מפחד מאשתו בהתנהגות? שמה היא תעשה? הפה שלה, נכון? שלא תשפיל אותך, נכון? שתכבד, אה, ירמי יצחק, אה? כבוד! איך מכבדים? בפה. לא, הוא רצה לחזק את זה, שהם ישמעו פשוט, אתה מבין? כבר עליו. דעו לכם, נשים. גם אתם, גברים, שלא תחשו שאתם מצדיקים, יעני... שנאמר פה בקול, כאילו, השמיעיני זה, זה... זה כאילו מדובר על גברים ונשים גם יחד. קהל קדוש, אני אומר לכם, אתם רוצים שלום עם הגבר? רוצים שלווה עם הגבר? רוצים נחת? דבר אחד, תכבדי אותו. תני לו כבוד. את רוצה להגיד לו שהוא טעה, יש דרך. אל תצעקי עליו. אל תרמסי אותו. חיים שלי, אתה מבין שזו טעות? כן. אתה מבין שזה כבר פעם 157 היום? כן. כפרה עליך, התחננת לך, זה פוגע בי. אתה יודע מה? עדיף שאני אפגע. אני אדבר איתך שאני אפסיק לבכות, ביי. גבר כזה שהוא קצת בן אדם, מדעת שהוא הוא קצת בן אדם. קצת בן אדם. הוא אחרי שתי דקות מתנצל, מת... חיים שלי, חכי תשמעי שיר. את צודקת של עופר לוי שם לה. הטעות היא שלי. רגע חיים שלי, נסלגל. את צודקת, שמה את הפזמון 200 פעם. חלס, הבנתי, בוא נסיים, אני הבנתי. הכל זה גישה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אני רק רוצה את האנשים שיש להם גישה בפה. אני רוצה את האנשים האלה שיודעים לדבר יפה. אם חס ושלום עכשיו היה פה איזה אחד, שנגיד, אפילו אני דרשתי משהו שלא מתאים לך, היית נשאר? היית הולך. אתה נשאר כי אתה מבין שזה מתאים לך. אבל אומרת הגמרא, דרשנים, יש שומעים, יש לא. יש אוהבים, יש לא. יש הולכים, יש חוזרים. יש באים, יש נשארים. זה דרשנים. 70 פנים לתורה, את אוהב את הלאה, הוא אוהב, אה? זה כל אחד ומשהו מתחבר אליו. זה אם שומע עכשיו, משתגע יוצא, וזה אם שומע, אתה צדיק, תישאר צדיק, תדליקי נרות, בזה הצדיקה, וכן, רק תגידי אבא תודה, וזה, והיא מתה על זה. היא אמרת לך, הרב הוא אמר שאם מדליקים נרות, אנחנו צדיקות. בסדר, בסדר. אומר הקדוש ברוך הוא, זה פה למטה. זה פה ביניכם. אבל יש דבר אחד, תזכרו, שזה אי אפשר, אי אפשר לאהוב את זה. זה בן אדם שיש לו פה גדול. זה בן אדם שפותח את הפה שלו ורומס עם הפה שלו. את זה אף אחד לא יכול לאהוב. אין גבר, אין גבר, נשים, תדעו לכם. איך אומרת הגמרא, נשים שומעות דברים, אישה שומעת דברים קשים, זה יותר גרוע, ממכות פיזיות. אישה, אתה אומר לה, ציפי, החיים, אני יכול להתוודות? כן, כפרה, תתוודא. את לא תיפגעי? לא, משה. ציפי, המושון. אני חייב להגיד לך את האמת, אני אוהב אותך, את יודעת? בטח. ציפי, מה? לגבי האף שלך,
מה האף שלי? הוא גדול. סתם צחקתי ציפי. גמרת אותה. 70 שנה היא חיה עם הרגשה שיש לה אף של גרגמל. 70 שנה היא מחפשת מנתח פלסטי לעשות, אה? תיקונים, שיופים, אה? אתם יודעים מה זה פה? אני יצאתי עם... יש פה, אני מזהה פה, הרבניות סיוון זה כבר ישנות. יש פה אנשים שלא... לפני כמה שיעורים אני ככה רואה אותם, יצאתי איתם... בפה רק אמרתי להם משפט, משפט אמר, רבנו, הרב סי... אמרתי להם משפט, אמרתי, תקשיבי טוב, את תהיה צדיקה. אני אימנתי בזה, אני מאמין בזה, את תהיה צדיקה. סיפרה לי איפה היא הייתה, מה עשתה? אמרתי, אני מאמין שלא משנה איפה היא, את תהיה צדיקה. היום היא יושבת פה, היא מאמינה שהיא צדיקה, כי היא צדיקה באמת. מה יכולתי להגיד לה? מה, עשית את זה? היית עם גוי? עם אח שימך? אין לך מכילה? את קליפה? אל תסתכלי עליי, את רשאית! היא חוזרת לגוי ולכל הגויים ולכל הכפר. אבל אתה רואה יהודיה שנפלה. אומרת, אתה רואה איך אתה מרים אותה. אתה אומר לה את מה שאתה מאמין ואתה רוצה, אתה מקווה, אתה מתפלל, אתה מתחנן ואתה באמונה שאתה יודע שהיא תהיה. אתה אומר לה, נשמה, אם את פה בא להתוודא, אם את פה בא לספר וככה נראה, אתה תהיה צדיקה. והיא תשאר צדיקה. ומי שיהיה בעלה יזכה. איך? אומרת הגמרא בפה, הפה הזה שיכול לרמוס הוא זה שיכול להרים. אישה שרוצה להיות מאושרת צריכה להתחתן עם גבר שרק מפרגן לה, כי זה מה שהיא מחפשת. יש לה אף הולך, יש לה סטייה באף, נכון יש בשלט סטייה חדה ימינה? שאתה חייב לעשות על 20-30 לא אתה נופל? ויש לה כזה אף. האף שלה בעיה לי, יש לה צד אחד שהיא אוהבת, צד שני חס שלום מצלם אותי, נכון? לא, לא את הצד הזה, רק את הצד הזה. אני הצד הזה לא שלי, זה הצד הזה, זה לא, אה? אתה בא לאישה כזאת, אמר לה, כפה מעלייך, אני רוצה להגיד לך שהצד שאת אוהבת זה לא צד שאני אוהב. הצד השני הוא הכי יפה אצלך, אני נשבע. אתה יודע מה עשית לה? אתה ישרת לה את האף גם אם הוא עקום. אה? אני לא אוהבת את האוזניים הקטנות שלי. תקשיב, אני נשבע לך. אני לפנייך וגם בתמונות. ראיתי נשים עם אוזניים של קופיקו. אני חולה על אוזניים קטנות. אם אני רוצה אותך, זה לא על אוזניים קטנות שלך. אתה יודע מה גרמת לה? לאהוב את האוזניים שלה. איך עשית את זה? בפה! אומרת הגמרא, הבית בונים על ידי הפה. את הזוגיות פה. איך מרימים פה. אבל עם הפה הזה אפשר גם להשפיל. אישה אין לילדים, רוצה לילדים, מה היא אומרת? אבא, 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 אבא. עם הפה שצעקת, אבא, את מקללת אותי, אני כתבתי. מי שמנבל את הפה שלו הורג ילדים. ולפעמים את הילדים של עצמו נשאר חסוך ילדים. אישה שחסוכה ילדים, דו לכם, אחד הסגולות להיות חסוך ילדים, זה נבלות הפה. זוהר הקדוש מפורש, לא, אני רבי שמעון בר יוחאי, אני לא רונן שאול, מי אני בכלל? אומר הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אתכם. אני רוצה בקרבתכם. כל היום מסכסכים אחד עם המסכסך, אה? שמע, אני לא רוצה ללכלך עליו, אבל תדע לך שהוא... זהו, סכסכת. תהיה אוהב שלום, רודף שרו שלום. אהרון הכהן היה כזה, זכה. עד היום קוראים לכם בשם אהרון על שמו. אומרת הגמרא, הפה הזה שיכול להרוס, זה הפה שיכול להרים. אני בעזרת השם, אחד השיעורים שלי בארצות הברית, בלוס אנג'לס, שאני טס מוצא שבת, זה לשון הרע. אבל לא השיעור הזה, זה שיעור שנרדד אותו. בן פורת יוסף, איך אומרים? לא להשאיר ספקות ושאלות לגבי עוון לשון הרע. אנחנו נלמד שם למה צריך ללמוד לשון הרע, וכמה חשוב נושא לשון הרע. ונושא לשון הרע הוא בלי, תבינו, מרן החפץ חיים זה לא אחד משועמם. זה 810 דפים. תלוי באיזה מעדורה, כן? 810 דפים על לשון הרע, על האיבר הכי מסוכן בגוף.
אין ספר בעולם הלכתי, מוסרי, ספר כזה גאוני שמדבר על דבר אחד וזה לשון. בן אדם אומר לי, רגע, אם אתה תדבר על לשון הרע בלוס אנג'לס, ונגיד אני שמעת שיעור, איך אני אדבר אחרי זה הרב? אמרתי לו, נכון, זה בדיוק העניין. שאתה תדבר אחרי זה. לא, אני לא אוכל לדבר. לא, אתה תוכל לדבר, רק על מה שמותר. רבותיי, אנחנו לא מבינים אולי, אנחנו מזניחים את הנושא הכי חשוב בעולם. אנחנו מזניחים את הנושא הכי חשוב בעולם, לא שמים לב. אליך, כפרה עליך, זה הנושא הכי חשוב. אתה בפה הזה מקדש את אשתך. בפה הזה עושים מצוות. בפה הזה מרימים, גדול המלבין שיניו עם משקה וחלב. תן לו חלב, סבבה, הסבעת אותו, הולך לשירותים, הוא עדיין רעב. אבל אתה עושה לו חיוך, דבר איתו שתי מילים טובות, אתה מחיה לו את הלב. בפה הזה מברכים. אתם למדתם מה זה הלכות לשון הרע? זה הנושא הכי חשוב בעולם. אין בן אדם שכמעט נקי ממנו, אומר הרמב״ם. על הגמרא שאין מי שלא נופל באבק לשון הרע, אומר הרמב״ם, בדור שלנו זה לשון הרע גמור. זה כבר לא אבק, זה סופת טורנדו. היום שתי בנות באשקלון. איפה שי מהדר כפר עליו? איפה שי מהדר? איפה שי? נסע? היום שי מהדר היה לידי, התקשרה לתלמידה שלי. היום שי מהדר היה לידי, התקשרה לתלמידה שלי, בוכה. בוכה לי בטלפון, מסכנה, בכתה, איך אמרתי לה, מה קרה? קרה לך משהו? אומרת לי, הרב, אתה יודע שאני לא מתקשרת אף פעם, אתה יודע שאני בחיים, אני לא משתמשת בזה ש... הרב, אני מתחננת, הנפטרות באשקלון זה בני דודות שלי, משפחה שלי. אומרת לי, הרב, אני מתחננת, מה לקבל על עצמי? ההלוויה אחת בערב, הלוויה שנייה אחרת. מה לקבל על עצמי, הרב? שתי אחיות מות 17 ו-19, ואחד האחים מצב קשה מאוד. אתה יודע מה זה אבא קובר מכה אחת, שתי ילדות? שתי ילדות, מיקי. והילדה השלישית פצועה קשה. אומרת הגמרא הקדושה, זה הכל בעוון לשון הרע, נבלו את הפה ודבר שקר ומרמה. את עכשיו קיללת, תדעי לך, יש מישהו שתשלם על זה. את עכשיו רימית, יש מישהו שישלם על זה. את עכשיו התחצבת, הקבעת הקול שלך, יש מישהו שישלם על זה. זה לא אני כתבתי. פעמים סנועה בקולה, נתנה עליי בקולה על כן סנתיה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני שונא אותה, למה? היא גרמה לצער בישראל. כמה שלום בית אני בא, כמה שלום, כל הבעיה של שלום בית. אני מדבר איתכם על נשים נאמנות, כן? מדבר איתכם על נשים צדיקות, טובות, נשמות טהורות, באמת קדושות. הבעיה שלה היא בעיה הכי חמורה שיש בכל התורה. הפה שלה, הורס אותה. היא בוכה, היא אומרת, אני אחר כך בלילה בוכה עם עצמי. אני מצטערת. אני יודעת, הוא לא מגיע לו. אני יודעת, הוא לא עשה, אני יודעת שבסך הכל הוא בחור טוב. בסך הכל גבר טוב, הוא מעולה הכל. אני לא, אני הייתי צריכה 10 שניות, לא שתקתי. עשר שניות. הפה הזה, זה הפה הכי קדוש שיש לנו. זה האיבר הכי קדוש. עם הפה הזה מנשקים ילדים, עם הפה הזה מברכים, עם הפה הזה עושים חסדים, עם הפה הזה מקדשים. הפה הזה, יש בו כל החיים. אומר הקדוש ברוך הוא, עם הפה הזה גם אפשר לשבור ולהרוס חיים שלמים. את רוצה להיות אדם שמח? קחי לך טיפ לכל החיים. קחו לכם טיפ לכל החיים.
עדיף לשתוק מלפתוח את הפה, כי אם אתה שותק, תמיד אפשר לענות. אבל אם ענית, אפשר יותר לשתוק. איזה חודש בעם ישראל הוא חודש השמחה? תגידו לי רגע שאני אשמע. איזה? אדר. מה נאמר על אדר? מי שנכנס אדר, מה נשמע בו? מרבים בו בשמחה. כי מה יש בו? אורים. ולפי המזלות, ישראל, מה למזל? אבל לפי המזלות, איזה חודש זה אדר? דגים. אומרת הגמרא, למה מזל דגים הוא מזל הכי שמח ביהדות? כי סוס עושה קול, אריה שואג, נמר טועה שואג, כלב, וואו, חתולה, מיהו, כבשה, מה, פרה, מורו, בן אדם, שטוק! אבל דגים! אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה שותק, זה הכי שמח. וזה רק הקדמה לשיעור בלוס אנג'לס על לשון הרע. זה המוקש הכי גדול. זה ההרס הכי גדול. על מה פוטין נדלק לפעמים ברוסיה על אנשים? פתחו את הפה לא במקום. מישהו שם אמר מילה לא במקום, פוטין יצא לחופשה והוא יצא לבית העלמין. קהל קדוש, הנושא הזה צריך תבינו, כל שיעור צריך להתרחק מרע וללמוד לעשות טוב. אומר רבי נחמן ברסלב, אם יש רע גדול בעולם, זה הרע הכי גדול בעולם, והוא נקרא גם רע. איך הוא נקרא? לשון הרע. למה הוא נקרא לשון הרע? כי אין מה שעושה יותר רע לאדם מהלשון. כמה לשון, אנשים הפסידו מיליונים על הלשון הזה. פירקו פשוט לשון. מקווה שהתחזקנו, אשדוד. מקווה שנבין שהפה הזה שמברך, זה גם הפה שיכול לקלל. הפה הזה שבונה, זה גם הפה שהורס. איך אומרת הגמרא? אם חכם הוא, השתיקה יפה לו. ואם טיפש הוא, השתיקה חייבת לו. אם הוא חכם, שישתוק. אם הוא טיפש, חייב לשתוק. שרגעו לו שאתה מפגר, הטמבל. אתם מתחילים סליחות, נשים. סליחה הכי טובה זה להישאר בבית, להיות צנועה, קדושה, טהורה, בת מלך. תתפלל לי בבית, תתבודדי בבית. אישה המקום שלה זה כל כבודה, בת מלך, פנימה. גברים שולחים לסליחות, קחו בחשבון, פתחתם את הפה, ביקשתם סליחה, אל תעבדו על השם. זה כמו לבקש מאבא, אבא סליחה, אבא 50, אבא סליחה, אבא סליחה, אבא סליחה, אבא סליחה, אבא סליחה, ולא עובר שתי דקות, שתק, שתוק, אבא סתום, שתוק. מה ביקשת סליחה? מה ביקשת סליחה? קהל קדוש, יש פה את הארגון שמזמין אותנו פעם בחודש לאשדוד, ארגון החסד וזיכוי רבים חסדי דוד ברשותו של רבי רונן, והם הוציאו 50,000 נרות להדלקה לשבת קודש. הם לא מבקשים ממכם שום דבר, רק אם אתם יכולים לקחת כמויות ולהפיץ אותם כדי שעם ישראל ידליק נרות של שבת ובעזרת השם גם ישמור שבת. נלחמים על השבת שלנו. אנחנו נחזיר לה השבת במתנות, באהבה, כדי שישמרו עליה, כי היא מקור הברכה. אז מי שרוצה לקבל על עצמו אנשים, לחלק לעוד נשים, יש פה את רבי רונן, רונן שזה נציגה מהנשים שיכולה לטפל בזה, יש פה מישהי שלא יהיה קרבה בין גברים לנשים, כי אנחנו מתרחקים מזה.
מישהי רוצה מאנשים להיות זאת שככה תהיה נציגה לדבר הזה ותמצא עוד מי שתחלק את זה? יש מי שרוצה פה באשדוד, בעיר אשדוד, שאה, אני רואה מלא ידיים, לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט, אני רואה מלא מלא נציגות שכאלה, לאט לאט, אחד אחד. מי שרוצה, רבי רונן, טפלו בזה בעזרת השם. קהל קדוש, אני רוצה להודות לכולכם. אני בעזרת השם תכף אקרא את כל ההקדשות שיש כאן, את כל מה שכתוב כאן, רק הקדשות זה שתי שיעורים שלמים, אז אני תכף אקרא אותם ככה בסוף, אחרי שנסיים ככה את הקדיש. אני רוצה להגיד לכם רגע לפני שאני עולה על מטוס, רגע לפני שאני טס לשבועיים, רגע לפני שאני ככה עוזב את ארץ הקודש עם כאב גדול, שאין כדוגמתו, עם צביטה בלב, אין כמו הארץ שלנו. אמרתי, בור עולם, תזכה אותי לחזור לשלום, אני נשבע, אני מתכופף, ליד כולם נשק את האדמה הקדושה הזו. אין כמו הארץ שלנו. אין כמו הארץ שלנו. אין כמו הארץ שלנו. אין, בשלושה דעה, בייסורים נקנית ארץ ישראל, בייסורים. אנחנו מתייסרים על התורה שלנו. אבל זה שווה להתייסר למען הקדוש ברוך הוא. מי שלא מתייסר למענו, מתייסר מדברים אחרים. ולפעמים גם ממנו. עדיף למענו. עדיף למענו. עדיף לשבת בייסורים, אבא, מבזים אותי בגללך. אבא, משפילים אותי בגללך. עדיף לי שבגללך. ולא שחס ושלום ישפילו אותי בלעדיך. פה, פה, אחרי השיעור הזה, פה. מי שרוצה לקבל את השיעורים שכנראה ייצאו מארצות הברית, כנראה שיעלו השיעורים ממש באופן מיידי, כבר ביום שני ייתכן שיעלו השיעורים בלוס אנג'לס, יום רביעי מלאס וגאס, והיתר מניו יורק ועוד מקומות שנהיה. מי שרוצה לקבל את השיעורים שייצאו, כשייצאו, אני אתן עכשיו מספר טלפון, ירשום בזיכרון המכשיר, ישלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם לקבל את השיעורים, תקצירים וכדומה. קהל קדוש, מי שיש לו מכרים בלוס אנג'לס, לס וגאס, מיאמי וניו יורק, זה ארבע יעדים שנהיה בהם במשך 12 ימים, אז יכול לבקש את הפלקט עם כל הכתובות והפרטים אצלנו בארגון וישלח לאחרים כדי לזכות גם אותם לשמוע דברי אלוקים חיים. קהל קדוש אשדוד, המספר הוא 050-63-222-63. מה? אז רבותיי, יש פה כתיבת ספר תורה, מי שרוצה לזכות לכתוב עוד בספר תורה בחינם אין כסף, מוזמן פה גם, רבי רונן פה ידאג לכם שתהיו שותפים לזה באהבת חינם. קהל קדוש אשדוד, ברוכים תהיו. אני מודה לכולכם שהייתם, באתם, רגע לפני שאני יוצא. אני רוצה להכיר תודה לכל מארגני השיעורים שהיו בכל השנה. אני רוצה להודות לכל מארגן, לכל מזמין, לכל תורם, לכל אדם ואדם שעזר ותמך לארגון שלנו, שפועל לשם שמיים, ללא מטרות רווח ולא סחר כמו הרבה אחרים, חס ושלום. דרכנו, השקפתנו, ייעודנו זה לזכות הרבים לשם שמיים, לעולמי עולמים. ואני מודה לאלה שמסיימים לנו. יום ביומו, שבוע בשבוע, חודש בחודש, שנמשיך על הקציציות בחינם, שנבוא לפה בחינם, שנוכל לשלם שכר ומשכורות, ולצלמים ולאורחים, ולתחנת דלק, ולמי לא וכמה לא, חודש בחודשו, יום ביומו. אני מודה לכל המסעים שלעולם לא פניתי לאף אחד לבקשת עזרה. לאף אחד. ובאו מיוזמתם ועזרו לי, ונתנו לי, והחזיקו בי ובארגון שלי. אני מודה להם רגע לפני שאני יוצא מהארץ, מקרב לב. על זה שאני יודע שאני נוסע מפה, ויש מי שידאג לארגון ולמשפחה שלי. אני רוצה להכיר לכם טובה, ולהגיד לכם תודה, מלב שלם ואוהב, על כל הנתינה שלכם באהבת חינם, למען שנמשיך לעשות למי שאמר והיה עולם. כולנו במטרה אחת זכות הרבים, ואני רוצה להגיד לכם באמת תודה מקרב הלב שלי. תודה רבה לכם. יש פה מלא זיכוי רבים בחוץ, הכל בחינם. יש פה דיסקים שתרם רבי יצחק קריכלי בחינם, ציציות בחינם, הכל בחינם, כרגל הארגון שלנו שפועל למטרות קודש. אני מודה לכם, קהל קדוש, רבי רונן היקר וכל תומכיו ועוזריו, מי שעוזר לו ותומך בו, השם ישמרהו. אני מודה לכם על זה שהייתם, נשארתם ושמעתם, שתזכו לכל הטובות שבעולם. אמן.
אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב? מי האיש החפץ חיים? מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב? מי האיש החפץ חיים? מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב? מי האיש החפץ חיים? מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב? מי האיש החפץ חיים? נצור לשונך מרע, לשונך מרע, ושפתך מדבר מרמה. נצור לשונך מרע, לשונך מרע, ושפתך מדבר מרמה. מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב? מי האיש החפץ חיים? מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב? מי האיש החפץ חיים? נצור לשונך מרע, לשונך מרע, ושפתך מדבר מרמה. נצור לשונך מרע, לשונך מרע, ושפתך מדבר מרמה. נצור לשונך מרע, לשונך מרע, ושפתך מדבר מרמה. נצור לשונך מרע, לשונך מרע, שפתך מדבר מדבר מרמה. נצור לשונך